אוקיי, בוא נרוץ על זה שוב. כן, יאללה. היום יום שישי, כן. רביעי של חנוכה. בול. אבל מדליקים 5 נרות. כולל השמש, כן. ושרים רק 2 ברכות? בדיוק, הבנת את זה. אוקיי, אוקיי, ומתי אני מקריב את השה? לא מקריב שום שה. מאיפה הסכין הזאת, אדם? זה בא עם השה. מה? למה אתה צריך שה? זה בא עם הסכין. הכבשה שלכם חרבן פה במשרד, מישהו צריך לקחת על זה אחריות. זה שה. אל תדאג, אני תכף מקריב אותו. אדם, אתה לא מקריב פה אף אחד. אז מה אתה רוצה שאני אעשה איתו, ניב? אשחרר אותו בטל? יאללה, סאסי, ביי, לך הביתי, כך קראתי לו, סאסי, ביי. איזה חמוד, יואב. לך, לך, אתה חופשי. אה, הוא שכח את הסכין שלו. אתה לא חושב שאנחנו עושים טעות? לשחרר ככה לבד סט עמים בטבע? מה? למה? מה? כאילו, איזה עוד דבר בעולם אנחנו כבר יכולים לה... וואו. שיט, בירחנו? חפיף. איזה מתוק הוא? כן.